פינה, חברים יקרים, אנחנו נמצאים בפרשיות, זוג פרשיות מופלא, כמו הרבה פרשיות, אחרי מות קדושים, באמת אחרי המכה הגדולה, אחרי מות שני בני אהרון, המכה הגדולה הזאת שחוטפים בני אהרון, שכל עם ישראל חוטף בקרבתם לפני השם וימותו, על זה שהם לא מבינים ששכינה זה סדר, זה ארגון, שהשראת שכינה בישראל זה כך. מתוך זה באמת עוברים לפרשת קדושים, שבא ואומר, קדושים תהיו, יש לכם סדר איך מופיעה קדושה. זה מעניין, 28 מצוות בפרשת אחרי מות, 51 מצוות, 38 מצוות עשה, 13 מצוות לא תעשה בפרשת קדושים, בפרשת אמור, שהיא ההשלמה של כל המעגל הזה, עוד 63 מצוות. כלומר, יש כאן אמירה של התורה שבאה ואומרת, תדע לך, המושג קדושים הוא לא מושג עברי. הוא מושג שבכדי לחיות אותו, צריך לדעת לרדת לפרטים. והפרטים זה הכל. ואת על הלכת כמוך, איפת צדק והיא צדק, לקט שכחה ופאה, מהמחוזות האפילים, כי תבוא מלחמה על ארציכם, על הצער הצורר אתכם. כל המעטפת הזאת צריכה להיות כולה מאירה ויונקת מן הקודש. נכון? זה הצד הפשוט של קדושים תהיו. אומר רש"י, קדושים תהיו, הבו פרושים מן העריות. כלומר, תדעו לכם, אחת הבעיות הכי גדולות, ובטח בדור שלנו, אחת הבעיות הכי גדולות שיש לנו, זה כל נושא הצניעות, כל נושא העריות, כל המזרה יהודי העריות, כל הדברים הללו, אנחנו צריכים לדעת איפה שאנחנו נפגשים את זה, לא בא ונלחה, תוסיף קדושה. תוסיף קדושה. הבו פרושים, תוסיף קדושה. והרמב"ן, כידוע, אותו רמב"ן מפורסם, אומר, מקשה על רש"י, ואומר, לא. קדש עצמך במותר לך. יש תחומים שהם תחומים כביכול אפורים. אתה אוהב את הקודש, קדש עצמך במותר לך. ותיזהר מאוד מאוד מהצד השני של זה, וזה להיות נבל ברשות התורה. איך בכל אופן אפשר להגיע למדרגה כזאת של קדושים תהיו? אומר השפת אמת, אומר קדושים תהיו, זאת לא מצווה, זו הבטחה. הבטחה למי שמתאמץ ללכת בדרך השם, יזכה, הוא שואל, כי איך יוכל בשר ודם להיות קדוש, הרי הכל שייך אל הקדושה האלוקית, ואומר דווקא מתוך ההליכה, דווקא מתוך ההבטחה הגדולה האלוקית, יהיה אפשר לעשות את זה. או זה מופיע באורות בעמוד המגימל, לא בהגה אחד ולא בדיבור אחד, אנחנו מתקרבים, די לנו להגיע לגן עדן, ומחייב עמל, מאמץ, עבודה עקבית. לא במקרה כל כך הרבה כמות כזאת של מצוות. ועוד דבר אומר רש"י, ואני חושב שגם הוא חשוב מאוד, הגמרא בעירובין במדלת אומרת שהיה סדר איך למדו תורה. משה היה לו נכנס ושונה פרקו, אהרון היה נכנס, היה שונה לו פרקו, היה יוצא, בניו היו נכנסים, זקני ישראל היו נכנסים, שונה להם פרקם ויוצאים, ככה הגמרא אומרת בעירובין. אבל פה אומר רש"י, היה כאן משהו אחר. קדושים תהיו, פרשה זו נאמרה בהקהל. למה? לפי שרוב גופי תורה תלויים בה. מה מיוחד בזה? שרוב גופי תורה תלויים בה שצריכה לאמר בהקהל, צריכה לדעות לכל ישראל, זה מצוות בודדות שנאמרות ככה. שוב השפת אמת אומר דבר מופלי, דעיקר הקדושה על ידי זה שמכניס עצמו לתוך כלל ישראל, כי הקדושה שורה בכלל, ועל ידי הביטול לכלל יכולים להתקדש. זאת הדרך. אז אנחנו עוסקים כל הפרשה הזאת בהתקדשות, ובאמת הכותרת שסוגרת את כל העסק, ולא תחללו את שם קודשי ונקדשתי בתוך בני ישראל. קידוש השם. ודווקא בימים האלה, שלאחר יום העצמאות, אנחנו זוכרים את הגמרא בירושלמי, בקידושין בהתחלה, בד',
הגמרא שמדברת, רבי יושעיה אומר, גדול קידוש השם מחילול השם. המצווה שלנו היא בכל מה, בכל דרכיך דעהו, בכל דבר לנסות לקדש שם שמיים. אבל מה זה גדול קידוש השם מחילול השם? זה הרי זה פשוט. מה? חילול השם, מי מתעסק עם זה? אלא במקומות שיש בהם חילול השם וקידוש השם, מקומות שיש בהם אורות וצללים, אנחנו יודעים, אנחנו יודעים ששם, אני לא אומר שוועד תעשה, אני הולך הצידה, מדינת ישראל, יש בה גם קצת חילולי שבת, אבל יש בה עוד הרבה דברים שם, מעוזי תורה והרבה דברים נפלאים. מה אני עושה? אני נדבק בטוב, נדבק בערכים שלנו, בערכי הקודש שאנחנו יכולים לחולל אותם במדינה, עוזר למדינה במה שאני יכול לעזור, שותף בצבא, שותף בחקלאות, שותף בכלכלה, שותף במשפט, ודרך הדברים האלה אנחנו מגיעים באמת אל המחוז שאנחנו מאוד רוצים להגיע אליו, ונקדשתי בתוך בני ישראל. שיהיה ברכה רבה ושבת שלום, ושנזכה באמת לקדושה גדולה מתוך השייכות הגדולה שלנו לאומה, לעומתנו היקרה והאהובה.